טוב, אז אנחנו נתחיל. אז בוקר טוב לכולם. אני שמחה שהצטרפתם אלינו ליום עיון נוסף של מיטל. סדרת מפגשים שנקראת נצנוץ טכנולוגי, והיום אנחנו נתמקד בשני כלי AI שמשמשים למחקר. אלי, תתחיל כמה מילים ואנחנו נמשיך. כן, אז תודה עדי על ארגון היום העיון הזה, ותודה לגל על ההתגייסות לנושא. אנחנו באמת רוצים באופן כללי לנסות להמשיך את הסדרה הזאת ולפתח אותה ולחשוף את המוסדות יותר ויותר, או את המרצים יותר ויותר לכלים טכנולוגיים, גם שקשורים לסל ולפעילות שלנו, וגם, כן, קפץ פה משהו, וגם לסל הטכנולוגיות של מיטל שאנחנו מפעילים אותו יותר ויותר. אני רוצה לנצל את הדקה מזמנכם כרגע בתחילת המפגש כדי לספר על כנס מיטל שכרגע, שמתוכנן ל-24 ביולי, ולכל קורא שיצא, כל קורא לפני מספר ימים. אני רוצה לשתף רגע את המסך, אז אני רגע אחליף את ה... עדי, רק אם תוכלי רגע לתת לי. אנחנו רוצים לעודד אתכם להגיש הצעות לכל קורא. הכל קורא מסתיים כפי שציינו בעוד שבוע, 10 ימים. בעצם עוד שבוע אנחנו נשמח אם תיכנסו לאתר, תכירו את הכל קורא, ומי שיש לו איזושהי יוזמה, רעיון, מחקר, כלי מעניין שיישם בהשכלה גבוהה, ורוצה להציג אותו בכנס מיטל, כנס מיטל ה-20 ו... שניים שלנו, אז נשמח אם תגישו. אני גם רואה פה חלק מוועדת התוכנית של הכנס, אז נשמח אם תשתפו אותנו ותגישו לכל קורא, לכנס. הדבר השני שאני רוצה לשתף אתכם זה בסל הטכנולוגיות שלנו. אז יש לנו את הסל שאני חושב שכולכם מכירים אותו, או רובכם מכירים אותו, ואנחנו בעצם, התוכנית הזאת של הנצנות הטכנולוגי היא בעצם מתכתבת עם הסל ועם הכלים שנמצאים בסל. אנחנו מאוד מנסים להגביר את השימוש ולחשוף יותר ויותר מרצים, מוסדות ואנשים שעוסקים בחינוך לכלים ולטכנולוגיות הזמינות שם. כמובן שיש פה גם סקירות טכנולוגיות סביב הסל וגם חשיפה לכלים שאולי אתם פחות מכירים. בסוף בסוף גם יש כאן הסכמי קונסורציום שאפשר להשתמש בהם. יש פה לא מעט כלים שבשנה האחרונה נכנסו, גם כלי AI וגם כלים שעוסקים באינטראקציות לימודיות ומאגרי מידע. והחלק השלישי שאני רוצה לשתף אתכם, או הנושא השלישי, זה סל הטכנולוגיות של מיטל עבור ביוזמות או בכלים של AI שהם מכוונים לפעילות של מרצים ונושאי מחקר. ניסינו למקד כלים הרבה יותר ספציפיים ומדויקים לקהילה הזאת, והיום עיון הזה הוא חלק מהתהליך הזה. אנחנו נשמח גם אם תיכנסו לזה, תראו כלים מתאימים ולהגביר יותר ויותר את השימוש בסל הזה. וכמובן, יש לכם רעיונות ליוזמות, לכלים נוספים, אז אתם כמובן מוזמנים לשתף אותנו, אנחנו נעלה אותם או נעשה איזה מפגש סביב הנושאים האלו. אז המפגש הזה הוא חלק מסדרה, והסדרה הזאת היא איזשהו שיקוף של מה שקורה במוסדות, ואנחנו נשמח לקבל מכם אינפוט בנושא הזה. אז אני מעביר את השרביט חזרה לעדי או לגל, ותודה רבה, ושיהיה לנו בוקר מעניין ומענה. טוב, אז כמו שאלי אמר, המפגש הזה הוא חלק מסדרה. כבר עשינו כמה מפגשים, גם בחודש פברואר וגם בחודש מרץ. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו ולצפות בהקלטות, בחומרים. היום אנחנו נתמקד בשני כלי בינה מלאכותית שיכולים לסייע במחקר. מי שיעביר את היום הוא גל אלון. אנחנו נתחיל, הבמה שלך גל. תודה רבה, איזה כיף, וואו, תודה, קודם כל תודה על ההזמנה. אני אציג את עצמי בקצרה כי באמת אין לנו הרבה זמן, ואנחנו נראה את שני הכלים האלה בפעולה. אז קודם כל, נעים להכיר, לי קוראים גל אלון. אני אבא לאיתי בת בן שנתיים ולתום בת חודשיים, בן זוג של שירה, גר ברמת גן, במקור מהנדס תעשייה וניהול מהטכניון, עבדתי כמה שנים בהייטק בתפקידים של ניהול פרויקטים, והשלמתי לפני שנתיים תואר שני בהוראת המדעים, התמחות בלמידה וטכנולוגיה באוניברסיטת תל אביב,
אני רואה כאן את ענת כהן, שלום ענת. אני עובד כבר 5 שנים בדקנט לחדשנות בהוראה ובלמידה באוניברסיטת תל אביב, שם אני בעצם משמש כטכנופדגוג, יועץ, עוזר למרצים לשלב טכנולוגיה בהלימה לצרכים הפדגוגיים שלהם, ובמקביל לזה יש לי עוד כובע, אני מוביל ניסויים במכון למחקר יישומי של בינה מלאכותית באגף מו"פ של משרד החינוך, וחוץ מזה עוד כובע שבו אני פוגש אתכם היום זה ייעוץ לארגונים בתור עצמאי, אז אני בא להגיש לכם פה את שני הכלים האלה של בינה מלאכותית שבחרנו לכם היום. חשוב לי להדגיש, אני לא מומחה לבינה מלאכותית, אני פשוט מאוד מאוד מתלהב מהכלים האלה שאנחנו צצים משום מקום ממש בקצב מסחרר בשנה שנתיים האחרונות, משחק איתם ומנסה להנגיש אותם בצורה יחסית פשוטה למי שזה גם יכול לעניין אותם, אז זה ככה טיפה עליי. וכמו שעדי ואלי אמרו, אנחנו נדבר פה על שני כלים היום, על פרפלקסיטי ואליסית. אז בואו נקפוץ ישר למים. אנחנו, איך שהיום הזה ייראה, השעה או הזמן שנותרנו מהשעה הזאת, אני אראה לכם ככה את הפיצ'רים הבסיסיים בכל אחד מהכלים האלה, קצת אוריינטציה על הממשקים, כי כשאנחנו באים לעבוד לפעמים עם כלים חדשים, הממשק יכול להיות טיפה מאיים ולהרתיע, אבל בסופו של דבר אתם תראו ש... לא יהיה לי הרבה מה להגיד על כל אחד מהכלים האלה. זאת אומרת, ההדרכות שלי יהיו מאוד קצרות, אנחנו נצא להתנסות, אתם תנסו את הכלים האלה, ואז נחזור כל פעם בסוף כל כלי, לסכם קצת איך היה, מה היה טוב ומה אפשר לשפר. אז נתחיל מפרפלקסיטי, נשלח לכם את הקישור בצ'אט, שיהיה לכם קל להתחבר. רק רגע, אז שלחתי לכם עכשיו בצ'אט, perplexity.ai. אתם נכנסים בפעם הראשונה, אז תתחברו, אני ממליץ לכם להתחבר. עם החשבון גוגל שלכם, אני אעשה רגע sign out שתראו איך זה נראה, אז אתם נכנסים, sign in, בצד שמאל, continue with גוגל, האפשרות הכי קלה, אני כבר התחברתי פעם אחת אז הוא לא מבקש ממני כל פעם מחדש את ההרשאה, אבל תיתנו לו את ההרשאה, ופה אנחנו מתחילים לעשות חיפוש כמו שהיינו רגילים לעשות בגוגל, לצורך העניין, מה מעניין אותי, what, או how can I harness generative AI for higher education. לצורך העניין, זה הנושא שמעניין אותי. אז אני ארשום פה איזושהי שאילתה, נלחץ Enter או על הכפתור הכחול, ועכשיו, בניגוד למה שאנחנו רגילים לקבל מגוגל, שזה רשימה של 10 לינקים כחולים, אנחנו מקבלים כאן איזשהו תקציר. כן? לוקחים פה, אם מעניין אותי לראות על מה התקציר הזה מבוסס, אני יכול פה למעלה לראות את ה-sources, ללחוץ כאן על הימני ביותר, אני יכול לראות את כל המקורות שעליהם הוא מתבסס כשהוא נותן לי את התשובה לשאלה, וכאן אני מקבל את התשובה בדרך כלל איזושהי פסקה עם כמה בולטים, יש לי פה רפרנסים, בניגוד ל-ChatGPT החינמי שנוטה להמציא כישורים ורפרנסים, פה זה ממש לא המצאות, אני יכול ללחוץ על כל אחד מהכישורים האלה וזה יוביל אותי אל אותו מקור שהוא יתבסס עליו, ומכאן אני יכול גם להמשיך את השיח שלי איתו, כמו שאנחנו רגילים בכלים בצ'טבוטים, כמו ChatGPT או Gemini פה, מי שמשתמש, או קלוד, ואפשר להמשיך את השיחה, להמשיך את רצף השיחה מפה, מה גם שהוא מציע לי אופציות לשאלות המשך. אז זה הפונקציונליות הכי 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 בסיסית של Perplexity, ואם אנחנו רוצים להשתמש בזה במימד קצת יותר אקדמי, אז אנחנו צריכים להתחיל שיחה חדשה, איך אנחנו מתחילים שיחות, כל שיחה נקראת thread בשפה של Perplexity, אנחנו נכנסים כאן, פותחים thread חדש, ובחץ הקטנצ'יק הזה שמופיע פה למטה, כתוב focus. מה עושים כאן? נכנסים, ברירת המחדל שלו הוא על all, זאת אומרת הוא מחפש ברשת, הוא יכול להביא לי, הוא יכול אולי להביא מאמר, הוא יכול להביא גם בלוג, הוא יכול להביא פוסט מלינקדין, הוא ניגש, יש לו המון המון מקורות מידע שהוא ניגש אליהם, אבל לצורך העניין פה אני מניח שהרבה מאיתנו מגיעים בכובע אקדמי, אז אנחנו נבחר בפוקוס האקדמי, ואנחנו נשאל שוב את אותה שאלה. How can we harness generative AI in higher education? ושימו לב שוב, הפוקוס שלי עכשיו הוא על אקדמי. במצב כזה, המקורות מידע שהוא ניגש אליהם הם דרך Semantic Scholar, Semantic Scholar למי שמכיר, מכיר, לא מכירה, זה בעצם פלטפורמה שעובדת מול המון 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 פאבלישרים, יש להם שיתופי פעולה איתם, לפעמים ממש שולפים את ה-PDF המלא, אבל יש הרבה מאוד מטה דאטה דרך ה-Semantic Scholar,
על מקורות אקדמיים. ואז עכשיו הוא יבנה את התשובה על סמך מקורות אקדמיים. נראה, ייקח לו רגע. אגב, כל מה שאני מראה לכם עכשיו זה הגרסה החינמית. תכף אני אסביר מה ההבדלים בין הגרסה החינמית לגרסה בתשלום. וכרגיל, חוק מספר 1 בלייב דמו זה never do a live demo, נכון? כי דברים יכולים להתקלקל, אבל אנחנו לא מתרגשים מזה, אנחנו ניתן לזה עוד רגע, ואם זה... או, הנה זה הצליח. לקח לו קצת יותר זמן, ואנחנו מקבלים פה את התשובה הזו. עכשיו תראו, לפעמים הוא לא ייתן לנו את המקורות, שזה, אין לי עדיין הסבר לזה, זה קורה לי מדי פעם איתו, אבל לפעמים הוא לא משתף את ההסברים שלו. מה שאני עושה, אני יכול לשאול אותו, אני שואל אותו שאלות המשך, או שאני אשאל את השאלה מחדש, ואז אנחנו כן נקבל את המקורות. אבל שוב, יש פה איזושהי תופעה שאני עדיין לא מצאתי להסבר, לפעמים הוא פשוט לא משתף את המקורות שעליהם הוא התבסס, ואנחנו יודעים שבמקרה של מחקר זה בעייתי, זאת אומרת, אין לנו הרבה מה לעשות עם זה, אנחנו לא נוכל לצטט פה את Perplexity לצורך העניין, אלא אנחנו ממש נצטרך את המאמרים האלה. אז אם דבר כזה קורה לכם כמו שקרה כאן, פשוט תפתחו פרד חדש, ותנסחו מחדש את השאילתה שלכם. עכשיו, כמו ב-ChatGPT, אנחנו מקבלים פה בצד שמאל את התיעוד של השיחות שלנו, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לצאת מהאתר, אנחנו יכולים לחזור לאתר, להמשיך את השיחה שלנו איתו, וגם, בואו רגע אני אחזור לשיחה שהייתה לנו קודם, כשאני מקבל כבר רשימת מקורות, מה אני יכול לעשות? אני יכול, כמו שראינו כאן, ללחוץ על הכפתור הימני, אני רואה את כל הכישורים שהוא התבסס עליהם, ונניח שיש פה איזשהו קישור שפחות מוצא חן בעיניי או שהוא פחות רלוונטי, נגיד אני לא רוצה שהוא יתייחס לסרטונים, או שיש פה איזשהו פרסום מלינקדין שקראתי אותו הוא פחות רלוונטי אליי, אני יכול לסמן דרך פה את ה-sources שאני לא רוצה שהוא יתבסס עליהם, אני לוחץ כאן על הכפתור רימוב, ואז הוא מג'נרט מחדש את התשובה בהנחה שהוא מחק את אותם מקורות שרצינו להסיר אותם. אז זה משהו מאוד מאוד שימושי, כשאני, גם כשאני משתמש בזה לצורך לסקירת ספרות, אני מפעיל את הסורס, כמו שראינו קודם, את האקדמיק, סליחה, את הפוקוס האקדמי, אני יכול לנקות את המקורות שהם פחות רלוונטיים אליי, וזה מאוד מאוד נוח. שוב, החיפוש פה הוא מקביל לגוגל, הוא נותן באיזשהו מקום פייט לגוגל. יש לא מעט אנשים שמתרגלים לעבוד עם Perplexity במקום גוגל, כי אנחנו... כשאנחנו מחפשים שאלות, תשובות לשאלות, הרבה פעמים אנחנו לא רוצים לעבור דרך כל הכישורים האלה, אלא רוצים ממש כבר לקבל את התשובה. וזה מה שפרפלקסיטי מציעה בהקשר הזה. קצת לסבר את האוזן למה גם כאילו בחרתי את הכלי הזה, הוא כלי שזוכה, הוא מאוד מאוד פופולרי. ג'ף בזוס בעצמו לפני חודשיים בערך הכריז על עוד השקעה של 74 מיליון דולר בחברה הזאת, כי רואים בהם איזשהו search competitor, מתחרה בחיפוש, לגוגל והוא כוכב עולה בתעשייה. אז בגלל זה בחרנו את הכלי הזה, שווה להכיר אותו. אני אראה רגע בגרסה בתשלום מה ההבדל. אז הגרסה בתשלום, עברתי רגע לחשבון אחר, מה שאפשר לעשות פה זה להפעיל את מצב פרו. גם אתם, אם אתם תיכנסו בגרסה החינמית, יש לכם חיפושי פרו שאתם יכולים להפעיל אותם. לי יש 600 חיפושים ביום, אף אחד לא עושה 600 חיפושים ביום. אז יש לי מאות חיפושים כאלה שאני יכול לעשות, בגרסה החינמית יש לכם 5 חיפושים כאלה. מה נותן לי החיפוש של הפרו? הוא נותן תשובות קצת יותר מפורטות, אז למשל שוב, How can we harness generative AI? בגלל אנחנו לא רואים את המסך. סליחה, נכון, רגע, אני אשתף. אתה מעולה, תודה עדי. אז הנה, עכשיו אנחנו רואים את הגרסה, שוב, הממשק הכל נראה אותו דבר, רק פה, אם אני בא ללחוץ על הלחצן פרו הזה, אז אני מקבל 600 חיפושים, לכם יהיו 5 כאלה ביום, שמתעדכנים כל, או סליחה, כל 4 או 5 שעות מתעדכנים מספר החיפושים שאתם יכולים לעשות עם פרו. לצורך העניין אני מפעיל את זה, אני אשאל את זה שוב, How can we harness generative AI in higher education? אגב, אני לא צריך לדייק מילה במילה, אנחנו יודעים שמודלי שפה יכולים להתמודד עם טעויות כאלה, אני אחץ Enter או על החצן הכחול, ועכשיו זה כבר אנחנו מתחילים לקבל טעימה מהפרו. מה שהפרו עושה, הוא מנסה לייצר איזשהו חיפוש הרבה יותר ממוקד, הוא מנסה לעזור לי להתמקד. אם רשמתי איזושהי שאלה כללית,
אז עכשיו העוזר, הוא מתנהג כעוזר, הוא אומר לי, טוב, באיזה תחום ספציפי או אפליקציות מעניינות אותך ב-Higher Education? אז אני יכול להגיד לו שלצורך העניין, אותי מעניין יותר איך אני עושה למידה מותאמת אישית. אני יכול גם להוסיף פה קטגוריות שלא חשבתי עליהן קודם, בטקסט חופשי. אז אני יכול לדייק את החיפוש שלי פה, אני אלחץ send. שוב, זה פיצ'ר שהוא קיים בחיפושי פרו, לא בחיפושים הרגילים. ושוב, אז גם כאן הוא מתבסס על הרבה יותר מקורות ביחס לקודם. הוא ייתן כאן תשובה ככל הנראה יותר מפורטת, קצת יותר מעובדת, הוא מחלק לי את זה לראשי פרקים. דווקא כאן אני רואה שהוא מתבסס על אותו מקור כמה פעמים, מקור 19. אני פה קופץ למקור 12. וגם פה כבר מזכיר כבר עוד מקורות, את 12, 7, 13 ו-14. אז כמו שאתם רואים כאן, בגרסה בחיפושי פרו, אנחנו מקבלים תשובות הרבה יותר מושקעות ועשירות ביחס לתשובה הקצרה והתמציתית שקיבלנו בחיפוש הרגיל. אז יש לנו, דיברנו על החיפוש הרגיל, דיברנו על חיפוש ממוקד אקדמיה, דיברנו על ההשוואה על החיפוש פרו, ופיצ'ר אחרון שאני רוצה להראות לכם, שגם הוא קיים בגרסה החינמית, זה היכולת לייצר קולקציות ולשתף את השיחות שלכם. אז אני חוזר רגע לגרסה החינמית שהראיתי קודם. נניח הייתה לי פה איזושהי שיחה עם פרפלקסיטי, איזשהו חיפוש, אני רוצה לשתף את זה עם קולגות שלי, אני יכול ללחוץ כאן על כפתור share בצד ימין למעלה, ולהפוך את החיפוש הזה לפומבי. הוא מתחיל בתור סודי, זאת אומרת זה לא חשוף לכולם, בגלל זה ראינו מנעול מקודם, וברגע שאני לוחץ על share, הוא הופך את השיחה הזאת לפומבית, והוא מעתיק לי את הקישור. ועכשיו לכל בן אדם שאני רוצה, אני יכול לשלוח את הקישור הזה של השיחה הזאת. אז זה גם עוד פיצ'ר נחמד. ופיצ'ר אחרון שאני אראה, זה היכולת לייצר קולקציות. לצורך העניין, יש לי איזשהו, אני רוצה, אני עכשיו, הראיתי לכם מקודם, יש לי המון כובעים. בכל אחד מהכובעים האלה יש פרויקטים שונים שאני מנהל או מנסה להתעדכן בהם במידע. אז מה שאני יכול לעשות כאן, זה פשוט לנהל איזושהי קולקציה. שימו לב, אתם רואים פה את למעלה בראש השיחה, יש את האפשרות לקולקשן, אני לוחץ פלוס, ואני פתחתי מבעוד מועד Workshop Examples. אני יכול לפתוח קולקציה ולצרף אליה את כל השיחות בנושא של אותו קולקציה. אז נניח ולא הייתה לי קולקציה, אני לוחץ על New Collection, אני יכול לתת פה תיאור לאותה קולקציה, למשל Gen AI Examples, אני יכול להוסיף פה אימוג'י חמוד אם אני רוצה, נגיד של רובוט, אני יכול שיבלוט לי, אני יכול לתת פה עוד איזשהו תיאור קצר, ואני יכול גם לתת פה הנחיות שכל פעם ה-AI שאני מתייעץ איתו שהוא ייקח אותם בחשבון בשיחה שלי איתו, זה קצת מחוץ לסקופ של הסדנה היום אז אני לא אגע בזה, אבל המתקדמים, מי שרוצה, יכולים להשתמש בזה, ואני מייצר את אותה קולקציה. ועכשיו כשאני נכנס ללייבררי שלי בצד שמאל, אני אראה פה את כל השיחות שהיו לי. את כל השיחות שהיו לי, והשיחה האחרונה אני צירפתי אותה לקולקציה של Gen AI Examples. לצורך העניין מקודם, ממש לקראת הסדנה, שיחקתי קצת עם עוד כמה חיפושים והוספתי אותם ל-Workshop Examples. אז זה דרך שהקולקציות עוזרות לי לארגן לפי הנושאים השונים את החיפושים שאני עשיתי, כדי שלא כמו ב-ChatGPT כשאנחנו נכנסים כל פעם, יש לנו פה ים אינסופי של המון המון חיפושים שעשינו ועל ההיסטור אנחנו לא זוכרים באיזה שיחה בדיוק אנחנו התמקדנו בנושא מסוים. אז הקולקציות מאוד מאוד עוזרות לעשות סדר בשיחות השונות שיש לנו עם פרפלקסיטי. ונגיעה ממש אחרונה חביבה לפני שאנחנו נצא לתרגל בעצמנו, עוד השוואה לגרסה בתשלום. אני רוצה גם להראות לכם שבגרסה בתשלום יש לכם אפשרות בהגדרות לבחור עם איזה מודל שפה אתם מדברים. זה קצת צ'יט כזה, אם אתם לא רוצים לשלם על המון המון כלים, אפשר לשלם את ה-20 דולר שפרפלקסיטי מבקשים, ואז כאן בהגדרות של פרפלקסיטי לבחור את ה-AI מודל שאתם רוצים לדבר איתו. איתו או איתה, תלוי איך אתם פונים למודלי שפה. אז ברירת מחדל זה מודל שהם מפתחים מעצמם, למי שממש חשוב לו לדעת, זה מתבסס על שילוב של GPT-4 עם מיסטרל ועוד איזשהו מישמע של כמה מודלי שפה. אפשר לבחור כאן לדבר עם ChatGPT, עם GPT-4 Turbo,
או קלוד החדשים שהותקנו ממש לפני שבוע. קלוד 3 סונט זה הגרסה האמצעי הביניים של קלוד 3, אופוס זה המודל שפה הכי מתקדם של קלוד היום. אז זה גם משהו שאפשר לבחור כאן. ולמה אני אומר צ'יט? כי אתם יכולים לחזור לשיחה החדשה שלכם. במקום פוקוס למשל על חיפוש, אפשר גם לעזר בו ככותב תוכן. אז זה מצב כתיבה אחר שאפשר לבחור פה, אבל ברגע שבחרתם מודל שפה, תניחו שלא משנה בכל אחד מהפיצ'רים שאתם בוחרים להשתמש באליסי, סליחה, בפרפלקסיטי, מי שעומד מאחורי הקלעים זה אותו מודל שאתם בחרתם. אז למי שככה קשה לו להוציא את הכסף, לשלם עכשיו 20 דולר על כל אחד מהכלים האלה, תאמינו לי, אני מבין אתכם, אני מוצא את עצמי משלם על עוד ועוד כלים כל הזמן. אז בתור התחלה, אם רוצים לשלם איזשהו כלי ולנסות את מודלי השפה השונים, אפשר לשלם על פרפלקסיטי, ומאחורי הקלעים לשנות את מודל השפה, וככה לטעום מכל אחד מודלים המובילים לפחות שיש היום בתעשייה, בין בתחרות שבין OpenAI לקלוד, לשל אנתרופיק של קלוד, קלוד של אנתרופיק, סליחה. אז זהו, אז קשקשתי הרבה, ואני רוצה רגע שאנחנו נצא, בכל זאת, אני אוהב לעבוד באיזשהו מודל קצת יותר סדנאי, אז שככה תשימו את הידיים על המקלדת, תתחילו לעבוד עם פרפלקסיטי, תתנסו בעצמכם, ואחר כך נתכנס. יש כמה שאלות, סליחה שאני מפריע בצ'אט. אוקיי, מעולה, אז בואו נדבר רגע על השאלות שעלו תוך כדי. אוקיי, שמואל מתלהב, דבר ממש ענק, מעולה. להתמקד במחקר ולא רואה. אוקיי, אז אני מציע לכם, בואו תנסו את זה בעצמכם. בחיפוש יאיר, להראות שוב את המקורות, תכף אני אראה, אוסף מקורות שיחות, מאוד מעיל, יופי. ושאלה לגבי המקורות, נתקלתי בכמה מקרים שקיבלתי 5-6 מקורות וכולם בעצם היו אותו מקור מכישורים שונים. למשל, Academic Research Gate, אבל כולם הובילו לאותו מחקר. האם אפשר לבטל כפולים? אז הראיתי אופציה, אני אראה שוב, הראיתי את האופציה, שנייה, נשתף את המסך שלי שוב, אוקיי. אז אנחנו, אני אחזור לגרסה החינמית, נניח מישהו שאל, How can we harness generative AI for research on a specific topic? אז בוא נשאל נגיד psychology, סתם כי זה הדבר הראשון שקפצתי לראש, נבקש focus academic, ואני מריץ חיפוש, בוא נראה מה פעם, הנה משום מה יש לו איזושהי בעיה, משום מה הוא לא משתף איתי כרגע את הפעולה, בוא ננסה בחיפוש הכללי, How can we harness generative AI for research in psychology? אוי, סליחה. עכשיו, למה אני רושם באנגלית? כי התוצאות שלו באנגלית הן הרבה יותר טובות. אתם יכולים להריץ חיפושים בעברית, ואתם תראו שהמקורות שהוא מביא דלים יחסית. זאת אומרת, אין לו המון מקורות בעברית שהוא מתבסס עליהם. אז נניח ופה הוא מתבסס על כמה מקורות שהם אותו דבר, מה שאני יכול לעשות, לבחור את רשימת המקורות, לבחור את אלה שהם כפולים, למשל מאותם מקורות, נגיד, סתם, נגיד 2 ו-3 היו אותו דבר, למחוק אותם, ואז הוא יסיר אותם מהחיפוש. אין אופציה מראש להגדיר שאם זה אותו מאמר ממקורות שונים לבטל אותם, זאת הייתה השאלה. אז תראו, בואו ניקח רגע, בואו ניקח 10 דקות, אני פה לשאלות, מי שרוצה, כאילו אתם יכולים לשאול תוך כדי פה במליאה, ניקח 7-8 דקות, אולי, בינתיים אני מסתכל שוב על הזמן, ניקח בערך 7-8 דקות, ונקרא לכולם להתכנס פה חזרה, תבואו חזרה ותשתפו אותנו עם מה עובד ולא עובד לכם, זה ממש מעניין אותנו וחשוב לשתף את הקהילה. אז עכשיו 11:27, בואו נתראה פה ב-11:35. שוב, מי שרוצה שאלות ולשתף, אז אנחנו כאן. אני רואה שהוא נותן רק אופציה בתשלום, או שהלכתי ללינק לא נכון. אז אני אראה שוב, לא, יש לו גרסה חינמית, אני אראה שוב, אני מתנתק פה מהחשבון החינמי שלי. הפרו הוא בתשלום, כן. כשאני נכנס, קודם כל בפעם הראשונה שנכנסים לפרפלקסיטי, אתם אמורים בכלל לראות מסך כזה. כן, שלא מבקש בכלל הרשמה ושום דבר, אפשר להתחיל לדבר איתו מכאן. אבל נניח אנחנו כן רוצים לפתוח חשבון כדי שישמרו לנו השיחות, אז אנחנו צריכים לעשות sign in או sign up. אז ב-sign up
לוחצים כאן, continue with Google. ואז שוב, אני כבר נכנסתי איתו פעם אחת עם גוגל, אז הוא לא ביקש ממני את ה... לתת אישור שהוא יכול לצפות בפרופיל שלי ולשתף על שמי או משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק מה כל ה-permissions, כל ההרשאות שאנחנו נותנים לו. אבל זהו, כאילו, לא ביקש כרטיס אשראי, שום דבר. זה לא, אני לא משלם פה על שום דבר. אם אני רוצה לשדרג, אז הוא כל הזמן יזכיר לכם try pro. פה בצד שמאל, הוא כל הזמן יזכיר לכם שאפשר לשדרג לפרו. גל, אפשר לשאול שאלה לגבי הפרטיות? בבקשה, כן, אני מקווה שאני אוכל לענות. כשאני לא מזדהה, האם השאלות שאני שואלת זה שאלות שנשמרות, לא אצלי, אבל זה שאלות שנשמרות במנוע, ולעומת אם אני נכנסת באופן פרטי, נניח כמו בצ'אט GPT. אז תראו, הכלים האלה, אנחנו צריכים להניח שכל מה שאנחנו מדברים איתם נשמר באיזשהו אופן אצלם. אנחנו לא יודעים מה הם עושים עם השאלות האלה, לכן אם יש לכם עכשיו תובנות מסוימות שהגעתם אליהם במחקר, או יש עכשיו נתונים מסוימים שאתם לא רוצים לחשוף אותם, או מידע רגיש, אז סליחה, אז לא לשתף את המידע הרגיש הזה עם Perplexity, או עם כל כלי שהוא. אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. כן, רציתי לשאול אותך, אני אומנם ניסיתי כבר לפני מספר דקות את הפרפלקסיטי הזה, ורציתי לשאול אותך, מה בעצם היתרון של פרפלקסיטי לעומת ג'ימיני או צ'אט GPT? האם... נגיד המידע שהוא נותן הוא יותר מדויק, כי לפחות זאת הייתה התרשמות שלי, שהוא נותן מידעים יותר מדויקים. אז שמואל, תודה על השאלה. שמואל בעצם שואל מה היתרון או השוואה של Perplexity לעומת המודלים המובילים האחרים, נכון? של ChatGPT או Gemini של גוגל, שגוגל עד, אין מה לעשות, עדיין היום הם חולשים על החיפוש, כן? הם שולטים בכל מה שקשור לחיפוש היום בעולם. אז השאלה מצוינת, תראו, העניין הוא שתנסו. זאת אומרת, יש פה איזשהו כוכב עולה שמתיימר להגיד, אוקיי, אנחנו פיצחנו את החיפוש, אנחנו מנסים להגיש לכם תוצאות בצורה הרבה יותר מעובדת ומדויקת, אבל בסופו של דבר זו תחרות שכולם מנסים, כולם מנסים לעשות את זה. גם OpenAI, גם Gemini, גם קלוד, כל מי שבעצם פועל בתעשייה הזאת מנסה להביא אותנו להשתמש בכלי שלו, שהחיפוש יהיה הכי טוב. לכן בדרך כלל מה שאני מציע זה פשוט לנסות את כל הכלים. יכול להיות שבתחום מסוים החיפוש של Perplexity יהיה טוב על כלי אחר. אז פשוט לנסות דרך הניסוי והתהייה הזאת עם הכלים, פשוט לבחור בסופו של דבר את הכלי שנותן לכם מענה, וגם לקחת בחשבון שזה עלול להשתנות. יכול להיות שאנחנו רואים שקצב ההתפתחות פה הוא כל כך מטורף, שיכול להיות שתוך כמה שבועות פתאום אנחנו נראה שיש כלי אחר שנותן את המענה הזה. אז שמואל, אני יודע שזו לא הייתה תשובה חד משמעית, אבל אין לנו תשובות חד משמעיות לעניין הזה כרגע לפחות. אתה יכול להראות, אני עשיתי איזשהו חיפוש במקביל לזה שדיברת עכשיו, ואני לא רואה איפה אני יכול להגיד לו, להראות לי את המקורות, חוץ מאשר הנקודות הכחולות הקטנות. אוקיי, אז רגע אני אראה את זה שוב. אמרנו, רגע, רק רגע אחד. אוקיי, אז אני משתף את המסך שלי שוב. לצורך העניין אני רצתי פה חיפוש מתוך הדוגמאות שלהם. למשל, Quantum Computing in 2024 עם פוקוס אקדמי. שבחרנו בהתחלה, היה את הפוקוס או של אול, אני בחרתי אקדמי, וכאן למעלה הוא נותן את המקורות. עכשיו לא תמיד, ראינו שלפעמים הוא מסתיר את המקורות, שוב אני יודע שזה זה לא נראה טוב, זה, ואין לי הסבר לזה, זאת אומרת אני לא מצאתי עדיין הסבר לזה, אבל הנה זה לא קורה תמיד, וכשהוא משתף את המקורות, אז אנחנו יכולים ללחוץ פה על view של ה-sources, לבחור, אנחנו יכולים לראות, לא רק לראות את המקורות, יכולים להיכנס אליהם, ממש ללחוץ וזה מעביר אותנו למקור עצמו, ואנחנו יכולים לבחור אם אנחנו רוצים להסיר אותם מתוך הסיכום שהוא עשה לנו,
רוני, זה ענה לך על השאלה? הוא תמיד מביא אני חמש. מיד אנסה. לי שאלה, גל. הוא תמיד מביא חמישה מקורות. יש אפשרות להגיד לו יותר מחמישה מקורות, או לפלטר לו לפי שנים? אז רגע, אני אבדוק את זה, כי זה קרה לך גם בחיפוש של הכללי וגם באקדמיק? מה שחיפשתי בינתיים הוביל לי כל פעם רק חמישה מקורות. אוקיי, אז אני אבדוק את זה, אני לא מכיר מגבלה מובנית כזו, אני אבדוק עכשיו תוך כדי. והאם אתה יודע על דרך שאפשר להגיד לו, תיקח רק מהחמש שנים האחרונות או... אז יכולה לרשום לו את זה, תרשמי לו בשאילתה. כאילו בפרומפט שלנו שאנחנו כותבים לו, תביא דוגמאות מהחמש שנים האחרונות. תודה. אתה כבר נשאלת לגבי זה שהוא מביא חמישה מקורות, איך אפשר לבקש ממנו שיראה יותר? אז אני בדיוק מחפש את זה, מחפש הסבר לתופעה הזאת, כי אני יודע שלפעמים הוא משתגע והוא מביא גם 17 מקורות פתאום. אני רק לא יודע אם זה בגלל שזה קורה בגרסה בתשלום או בגרסה לעומת החינמית או לא, אז אני בודק את זה. לפחות מבדיקה שלי, מבדיקה מהירה, אני לא רואה איזושהי הגבלה כזאת. מה שאתם יכולים לנסות, זה כמו עם ההגבלה של השנים, תנסו לבקש ממנו בשאילתה עצמה, בפרום שאתם רושמים, תן 10 מקורות. תנסו את זה רגע, תראו אם זה עוזר לכם להביא יותר מקורות בתשובה שלו. ביקשתי, הוא פשוט הביא לי את המקורות, הוא לא הכניס את זה לסיכום או משהו, אבל התקדמות. הוא מביא כישורים, כאילו מביא את הכישורים למקורות? כן. לי הוא הביא שני רפרנסים מתחת לסיכום ואין לי קישור, אני צריכה ללכת לחפש אותם. אז תראו, בפרפלקסיטי לפעמים צריכים לזכור שאנחנו מדברים כאן עם מודל שפה. לפעמים מודל שפה, כשאנחנו מביא לנו את הכישורים בתוך הטקסט ולא בצורה הזו של שנייה, אני אראה רגע את המסך שלי שוב. רגע. במידה ואנחנו מבקשים מקורות והוא ישתול לנו את המקורות בתור כישורים ממש בתוך הטקסט, לא כמו שאנחנו רואים כאן בתור כפתורים לחיצים, כן, עם קישור, אז לפעמים הוא עלול להמציא לנו רפרנסים, כמו שקורה ב-GPT 3.5. אגב, זה גם עוד איזשהו אינסנטיב, תמריץ ללמה כדאי לעדכן את הגרסה, כי כנראה שבגרסאות היותר מתקדמות זה יקרה פחות. אני רואה שהגענו ל-11:36, אני פשוט מצטער שזה ככה על רגל אחת, אבל באמת המטרה של הסדנה היום, של המפגש הזה, זה להראות, לעשות לכם איזושהי אוריינטציה בסיסית על הכלים האלה, כדי לתת לכם מספיק ביטחון להתחיל לרוץ איתם לבד ולראות אם זה עובד לא עובד. אז בגלל זה אני רוצה שכן ננסה רגע לסגור את פרפלקסיטי ונעבור ללסית, כי אין לנו פשוט עוד הרבה זמן למפגש. אז מישהו רוצה לשתף מה היה טוב ולא טוב בכלי הזה, מהמעט זמן שיצא לנו לשחק איתו, ובמקביל אני אסתכל פה בינתיים על חיפושים, על התגובות בצ'אט. יאיר למשל משתף שהוא עשה חיפוש אקדמי והוא קיבל 19 מקורות במצב פרו. אמרנו במצב פרו הוא הרבה יותר מעמיק, אז זו גם דרך לקבל תשובות עם הרבה יותר רפרנסים. תודה יאיר. אני לא מצליחה לקבל מקורות אקדמיים. אני לחצתי על פוקוס אקדמי, ואני מקבלת מקורות שהם לא אקדמיים. אוקיי, האם זה תחום שאולי יש עליו פחות מידע? זאת אומרת, זה משהו שהוא יחסית חדש? לא, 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 לא. לקחתי תחום כללי מאוד, שיש עליו הרבה. מעניין. אז אני יכול, כאילו אני יכול לבדוק את זה נקודתית, אין לי הסבר לזה, אבל נועה, אם תוכל לרשום לי בצ'אט, כאילו את התחום שלך, אז אני אסתכל על זה.
אוקיי, גיל, מבסוט על הכלי. יופי, גיל, אני שמח שהוא עזר לך. לך, סליחה. ואוקיי, בואו נתקדם לאליסית. אליסית, שוב, אז סליחה שזה היה באמת קצר ורק טעימה, אבל שוב, זה לא כלי כזה מורכב, אז באמת אין לי עוד הרבה מעבר לזה מה לומר לכם על, על הכלי הזה. בואו נעבור לאליסית, אני אשים לכם קישור בצ'אט. תודה לאפרת שכבר הקדימה אותי. אז בואו נסתכל רגע על איך, איך אליסית עובד. אז אליסית, אליסית. טוב, כשאנחנו מתחברים לאליסית, אנחנו מקבלים תיבת חיפוש. תיבת חיפוש, בואו נשאל שוב, תסלחו לי שאני הולך כל פעם לאותו מקום, זה, זה הבית שאני מרגיש בו, מרגיש בו נוח. אז how can we harness generative AI for higher education? שאלה מאוד מאוד כללית, ברור שככל שאנחנו נמקד אותה, אנחנו נקבל תוצאות טובות יותר, כמו עם כל כלי של Generative AI שמבוסס על מודל שפה מאחורי הקלעים, אבל בואו נתחיל עם איזושהי שאלה כזאת. אני יכול להריץ פה את החיפוש, ובואו נראה מה אנחנו נקבל כאן. בשונה מפרפלקסיטי שנותן לנו את המידע ככה מעובד, עם רשימה של כישורים דרך רפרנסים, פה אנחנו נקבל איזשהו תקציר שדומה מזכיר באמת את פרפלקסיטי בהתחלה, הוא מבוסס רק על ארבעה פייפרס, על ארבעה מאמרים פופולריים שרלוונטיים לאותה שאילתה שאני שאלתי, בגרסה בתשלום זה ייתן לכם שמונה רפרנסים שאנחנו מתבססים עליהם, אבל זה לא הקסם, הקסם הוא פה למטה. אנחנו מקבלים את החיפוש שלנו מאורגן בצורה של טבלה, אוקיי? שוב, גם כאן מאחורי הקלעים יש פה עבודה מול פלטפורמה של Semantic Scholar, שמשם הוא שואב את כל המידע הזה שאנחנו רואים, הוא שואב רשימה של מאמרים שהוא חושב שהם רלוונטיים, הוא נותן לנו תקציר לתקציר בעמודה השנייה, והכוח האמיתי מגיע כאן. לצורך העניין, כשעושים איזושהי סקירת ספרות, אז יש למשל נושאים ספציפיים שמעניינים אותי יותר, למשל מה הממצאים של אותם, של אותם מאמרים. אז אני יכול ללחוץ כאן בצד ימין על main findings, והופ, מה שהוא עושה עכשיו, הוא מתחיל לסכם לי את הממצאים העיקריים של כל אחד מהמאמרים שהוא מצא לי ברשימה. גם הרשימה הולכת ומתארכת, ואני יכול תמיד לטעון כאן עוד מקורות. דבר נוסף, נניח ועכשיו מעניינת אותי מתודולוגיה מסוימת, או מעניין אותי לדעת, תראו, אני יכול לחשוף פה עוד המון, ה-study design, או מה שאלות המחקר של אותו, אותו מאמר. אז אני יכול ממש בלחיצת כפתור להוסיף כל אחד מהעמודות האלה, ומה שהוא עושה בזמן אמת הוא מנסה לסכם את המידע הזה על סמך המידע שהוא הצליח לשלוף מאחורי הקלעים. עכשיו, כמה הסתייגויות לגבי זה? אחד, הוא לא תמיד מצליח. שתיים, אנחנו צריכים לקחת פה הכל בערבון מוגבל. כי יש כאן שוב איזשהו AI שמאבד את המידע שיש לו, יכול להיות שהמידע הזה הוא חלקי, אנחנו לא יודעים כמה מידע באמת המערכת הזאת מקבלת מאחורי הקלעים, והוא נותן כאן איזושהי פרשנות שלו של מה שהוא הבין. אז הכל פה אנחנו צריכים לקחת בערבון מוגבל, ואנחנו לא יכולים להניח שמה שכתוב כאן הוא אכן מדויק, אבל זה כן נותן איזושהי תחושה. ואז אחרי שקיבלנו את התחושה הזאת, אנחנו יכולים כבר להיכנס למאמר, ללכת, הנה פה זה דרך Semantic Scholar, הוא מפנה אותי לרפרנס, ממש לקישור עצמו, אז אני יכול להיכנס למאמר, לראות שמדובר במשהו אמיתי, כן, שזה לא משהו מומצא, הוא לא עושה את זה על דעת עצמו, ולקרוא יותר לעומק. אז שוב, איך הגענו לכאן? עשינו חיפוש בתחילת הדרך, קיבלנו איזשהו תקציר על סמך ארבעת המאמרים המובילים, ואת הטבלה. ובטבלה אני יכול להוסיף עמודות, יש פה עמודות שהם הגדירו אותן מראש, אני יכול לבחור, נניח ויש פה עמודה שלא מופיעה, נגיד מעניין אותי להתמקד במדינות מסוימות, אז אני יכול להוסיף country, שיחשוף לי באיזו מדינה כל מאמר, כל מחקר נוסה, אז אני יכול לרשום בטקסט חופשי, לעשות create column, אחר כך הוא שואל אותי, טוב, כשאתה אומר country, למה אתה מתכוון? So, אני ארשום לו, the country, the origin country, where the data was collected. לצורך העניין, שוב, option זה instructions קצת יותר מתקדמים, אז אני אניח את זה רגע בצד, אני עושה create column, ועכשיו הוא מנסה לשלוף מתוך, מתוך כל אחד מהמאמרים האלה את המדינה. אז תראו, פה למשל הוא טוען, not mentioned,
פה לפעמים, פה גם אומר not mentioned, שהוא שם לנו את הסימן קריאה הזה, זה אומר שהוא לא בטוח, כן, הוא לא תמיד מצליח. פה הוא עדיין מחפש, הוא סוקר את אותו מאמר. בואו נראה, הנה פה למשל הוא כן הצליח לשלוף, שמדובר בנורווגיה. פה אנחנו רואים עוד איזשהו מאמר שהוא זיהה מהודו. ושוב, זה לא תמיד עובד, אבל כשעובד, יכול להיות שזה יחסוך לי עוד כמה דקות של להיכנס למאמר, לחפש, לעבור עוד כמה קליקים. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם פה, לפני שנעבור, תכף אנחנו נגיע לתרגול, אז פה יש לכם פילטרים, אז מי ששאל פה קודם על למשל שנת הפרסום של המאמרים, אני יכול להגדיר פה את הפילטר הזה, אני יכול להגדיר לפי הסוגי סטאדיז, אם מעניינים אותי למשל רק מטה-אנליסיס או סיסטמטיק ריוויו, אני יכול לבחור מילות חיפוש מסוימות שאני רוצה שהוא יכלו, שיהיו רלוונטיות לפה, אני יכול גם להגיד לו ממה להתעלם, זאת אומרת אם יש פה, אם יש מאמרים עם מילות מפתח שאני לא רוצה שלא יהיו כלולות לי בתוך הסקירה שלי, אז גם את זה אני יכול להכניס כאן, לשמור את הפילטר ואז הטבלה מתעדכנת. אני אמרתי, הזכרתי קודם, סיימתי תואר שני לפני שנתיים, אם היה לי את זה לפני שלוש, זה היה חוסך לי שעות על גבי שעות של עבודה בכתיבת התזה שלי, או לפחות בשלבים הראשונים המקדימים, כשאני רק אוסף את המקורות שאני רוצה לעבוד איתם. אז זה פיצ'ר אחד, ואני מקווה שלחלקכם כבר עלתה השאלה, טוב, אבל מה אם יש לי את המאמרים שלי, שכבר אספתי אותם? אז חוזרים למסך הבית, ופה, בטאב הזה של Extract Data from PDFs, אפשר לעלות את המאמרים שלי. אז אם יש לכם כבר קולקציה של מאמרים שאספתם, עוד לא הגעתם ללקרוא אותם, להתעמק בהם, אז הנה, תנו לליסית לעזור לכם בעיבוד הראשוני הזה, לייצר את הטבלה הזאת. אז פשוט גוררים לכאן את הקבצים, לוחצים על Upload PDFs, הוא מריץ את אותו, ניתוח, ובסוף הוא יספק לנו טבלה דומה, כפי שראינו קודם. אז זה, מה ההבדל בין הגרסה בתשלום לגרסה החינמית? אז תראו, כל דבר שאנחנו עושים כאן באתר, עולה לנו קרדיט, עולה לנו טוקנים, כן? הסימונים, כמו שאנחנו הולכים לשחק במשחקייה, מקבלים הסימונים, אז גם פה מקבלים הסימונים. בגרסה החינמית, כל חודש מקבלים 5,000 הסימונים, ובגרסה בתשלום מקבלים 12,000. אז אני יכול להגיד לכם שאני לא יצא לי עדיין לסיים את כל הסימונים שלי, שוב, זה לא פעול, זה לא משהו שאני עושה בצורה כל כך תדירה, אבל הגרסה החינמית בהחלט מספיקה אם אנחנו רוצים עכשיו לעשות איזשהו חיפוש ראשוני. על מה אנחנו משלמים? אז על החיפוש, וכל פעם שאנחנו מוסיפים עמודה בטבלה, אז עמודה כזאת עולה לנו כמה הסימונים. אתם יכולים לקבל הצצה לזה, איך זה נראה? אז אתם רואים פה, בכל פעולה שאתם עושים באתר, יש איזשהו, יש תמונה של הסימון ליד, שנותן חיווי לפחות או יותר על כמה הסימונים אנחנו הולכים לשלם על הפעולה הזאת. אז על כל התוספת של עמודה לטבלה, אנחנו הולכים לשלם בין 10 ל-100 הסימונים, שזה מעט מאוד ביחס ל-5,000 שאנחנו מקבלים. ושוב, זה מתעדכן כל חודש הסימונים האלה. זה דבר אחד. העלאה של כל הקבצים שלנו. אז אם יש לנו המון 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 קבצים שאנחנו נעלה, אנחנו עלולים לגמור את כל הסימונים שלנו בפעם אחת. אז גם, תנסו לעלות למשל בתור התחלה 2-3 הסימונים, תראו כמה זה מחייב אתכם, שתבינו כמה, עוד נשאר לכם לשחק. אז בגרסה החינמית 5,000 הסימונים, בגרסה בתשלום 12,000 הסימונים. שוב, כמו שאמרתי, לא יצא לי לסיים את זה. מצד שני, אני עושה את זה בתקופה אחרת, לא כמו בתקופה שכל מה שעשיתי זה לקרוא מאמרים, אז מעניין לראות תוך כמה זמן זה יספיק לכם, לכמה זמן זה יספיק לכם. אז שוב, בואו ניקח, אני גם אתייחס תכף לשאלות, בואו ניקח 8 דקות עד 11:55, לשחק עם הכלי הזה בעצמכם, ותוך כדי אנחנו כאן לשאלות. תודה לשחף על התשובה, אנחנו מקבלים כל חודש 5,000 הסימונים. שוב, השאלה שעולה יאיר, מאמרים בעברית? פחות. כלים האלה פחות טובים למאמרים בעברית. אבל תנסו, זאת אומרת, מעניין מאוד לראות אם הכלים האלה השתפרו. אגב, אני מעריך שככל שהם יראו שאנחנו מנסים את הכלים האלה בעברית, אז הם יראו שיש איזשהו ביקוש לדבר הזה. אז תנסו, אל תקשיבו לי שזה לא טוב בעברית, תנסו בעצמכם, הדבר הזה יכול לאורך זמן רק לתרום לנו. שמואל, ממשיך בהתלהבות, איזה כיף. Elicit is simply something great and awesome. שלא חשבו שאתה שתול פה בקהל.
Is everything only from Semantic Scholar? That's the only אז כן, הכלים האלה ש... engine? כן, הכלים שהראיתי היום הם מבוססים על Semantic Scholar. בינתיים אני רק רוצה להראות לכם על, על מה Semantic Scholar מתבסס. אז אני שולף את זה רגע, שתוכלו לראות. כשאני מזכיר את Semantic Scholar, אז אלה כל הפאבלישרס שהוא עובד איתם, Semantic Scholar. זאת אומרת, כשאנחנו מריצים שאילתה ומאחורי הקלעים הולכים ומושכים לנו מאמרים, אנחנו מושכים אותם מהמקורות האלה. עכשיו אני מניח שאתם רואים פה כמה שמות יחסית מכובדים לתחום שלכם. את הגדול ביותר אין פה, את אלסביר. אלסביר לא פה, נכון. אני לא יודע מה המצב עם זה. הוא שולט בכל אלסביר. אז אלסביר לא פה, אין לי הסבר לזה. תודה שאתה מאתגר אותי, זה קצת שיעורי בית בשבילי להבין מה קורה שם. בהחלט הוא לא כאן, אבל אני חושב שיש... יש כאלה שמתפרסמים גם זאת אומרת שמגיעים גם לאלסיביר וגם נמצאים בפאבלישרס אחרים, או שזה משהו שהוא לא אפשרי? אין דבר כזה פרסום כפול של אותו לא, מאמר. לא פרסום כפול, אבל טוב. לא, אבל יכול להיות נגיד בפאבמד. כאילו, כי הוא אוסף, הוא לא בפני עצמו הרי. אבל אתה צודק, רוני. כן, אלסיביר זה גב גדול של מידע שחסר, אבל אני חושב שיש שם איזה דיון במשא ומתן, איכשהו, פחות עם חלק מהכלים. כדאי לדעת שהוא נותן את הרנקין למקורות, זאת אומרת, אם יש מקורות שהכתב עת בדירוג גבוה, אז הוא מציין את זה, אז אפשר, זאת אומרת, רואים אייקון ירוק כזה, ואפשר לזכור לפי זה גם את המקורות. איפה, סליחה, יעל? ליד השם של המחקר, איפה שיש את הדוי, אז אם זה יש לו רנקין גבוה, אז פשוט מופיע שם. כי כנראה שמה שמוצג אצלך כרגע זה לא... אז הוא לא ברנקין גבוה. את יכולה להראות את זה אצלך על המסך, לעשות לנו שם? אני צריכה... אז הרנקינג גבוה, זה ה-age index של הג'ורנל, זה מספר הפרסומים של המאמר. לא, זה שני פרמטרים שונים. של הג'ורנל. אוקיי. יש לך עוד שאלה. כשאתה מריץ והראית שם למטה בתחתית המסך, אתה יכול לבקש עוד ועוד, ונניח שעשיתי את זה, ומחר אני רוצה לחזור על זה. איך אני חוזר לאותה נקודה בדיוק? אני אראה לכם, שאלה טובה. בואו נראה. ליסית. אז בצד שמאל, אם אנחנו לוקחים את העכבר שלנו לצד שמאל, אז אנחנו רואים פה את השיחות שהיו לנו קודם. כן, אנחנו יכולים לחוץ view all ולראות את כל השיחות שהיו לנו. אני רוצה גם לשאול. לא לזה התכוונתי. למה התכוונת? התכוונתי שאתה מגלגל נניח 20 מאמרים למטה. ממשיך, כל פעם הוא נותן לך, אני לא זוכר כמה, 10 מאמרים. אתה ממשיך, כן, בדיוק, ואז מור. עכשיו אני הולך לאכול ארוחת צהריים, אני הולך לשחק כדורגל. מחר אני רוצה להגיע לאותה נקודה במור. שהפסקתי בה, איך אני עושה את זה? הבנתי. אתה ניסית לצאת ולהיכנס ולראות אם זה... שזה... כרגע, בוא נראה. לי הוא נתקע רגע, בוא ננסה שוב. אז הנה, הוא לא ביקש ממני, זאת אומרת, את העשרה הראשונים היה, וכבר הוא פרסם לי עוד... הוא כאילו... יש פה כבר גלילה נוספת, אבל בוא ננסה שוב, אני אעשה שוב load more. בואו נראה, המאמר האחרון פה זה של איימריק משהו, אני אצא מזה, אני אלך לשחק כדורגל רגע ואני אחזור. הלכתי, שיחקתי כדורגל, בואו נראה מלמטה. אז שוב, הנה, איימריק מחכה לי פה, זאת אומרת, אני לא צריך לעשות שוב את הלואוד. אתה לא יצאת מהבראוזר. יאללה, בואו נסגור את הבראוזר. אני איתך. רגע האמת, בוא נראה אם זה יעבוד או לא.
בבקשה. האם מריק עדיין פה? תודה. אני רוצה גם לשאול משהו. כשאני, אם אתה יכול גם תוך כדי לשתף את המסך, כשאני מזינה שאלה ואני מקבלת את הפסקה הזאת ואת המאמרים, ואחר כך אני רוצה נגיד למחוק מאמרים מתוך הרשימה שהם לא רלוונטיים לי, אז אני יכולה שהפסקה תתעדכן, כי בעצם אני מקבלת פסקה שמורכבת מארבעה מאמרים שאני הכי לא רוצה. אני יכולה נגיד להוריד אותם ושהוא יבנה את הפסקה מחדש, לא, לא או ש... להפך, או שהוא יבנה את הפסקה מהמאמרים שאני רוצה. אז לא, אי אפשר לעשות את זה כאן. לא, אין אופציה כזאת. מה שיכולה לעשות, כאילו, שוב, אנחנו בתקופה שכלים מסוימים, כאילו, עושים המון בשבילנו, אבל אז יש להם איזושהי מגבלה. אז זה המקום שאנחנו צריכים רגע להסתכל, אוקיי, מה יש לנו בארגז הכלים? בארגז הכלים יש לנו כלים אחרים, כמו בפרפלקסיטי, שאגב, לא הזכרתי את זה קודם, אבל פרפלקסיטי, אפשר למשל לעלות קובץ, כן? אפשר לעשות הטאץ' ל-PDF, או בקלוד, למשל, שאני מאוד מאוד אוהב את קלוד, כבר תקופה, אז בקלוד אנחנו יכולים גם לעלות PDFים, והקונטקסט ווינדו פה הוא מאוד מאוד גדול. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה להגיד, אוקיי, סבבה, בוא נשיג את המאמרים שכן מעניינים אותי, בוא נעלה אותם לכלי אחר ששכם כן מאפשר לי לעלות קבצים ויותר גמישות באיזה מאמרים אני שם תחת, תחת הפנס על הפוקוס שלי, ושם לבקש ממנו לעשות אבסטרקט. כן, אז לשלב רגע כמה כלים. בדרך כלל זה מה שקורה. סליחה? הקלוד או... פרפלקסיטי מאפשרים לך להעלות מספר PDFים בבת אחת, ואז לאבד את הכל, נאמר, את איזשהו סיכום קצר של אותם חמישה מאמרים נניח. אתה אומר או נכון, שואל? נכון, אני התכוונתי אני על שואל. מענה לשאלה ספציפית, לא סיכום המאמרים. אז אני אומר, אפשר עם פרומט, עם הנדסת פרומט יחסית בסיסית, אפשר לקחת את המאמרים שלך, להעלות אותם לקלוד, ולרשום, תרשום לי אבסטרקט שנוגע בשאלת מחקר הזו, ותומך, כן, התומך בתשובה שלו על סמך המאמרים שהעליתי. כן, זה דורש טיפה רגע לארגן את זה, תחשבי, בסוף מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים להסביר ל-AI איך אנחנו רוצים שהם יחשבו ויפעלו, מה אנחנו רוצים שהם יעשו. אז יש לך את היכולת הזאת בכלים אחרים, בכלים שאני הראיתי היום, הם יחסית סגורים על כמה שינויים אנחנו יכולים לעשות בתוך אותו מרחב, אבל יש לנו היום כלים כמו ChatGPT, Claude, Gemini, שמאפשרים לנו את היכולות האלה, שוב, תלוי בגרסה שאתם משלמים או לא. בגלל זה אני ממליץ יחסית על קלוד, כי קלוד עבר עדכון מאוד גדול בתקופה, ממש לפני שבוע, שבועיים, וגם הוא מאפשר בגרסה החינמית כבר לעלות מאמרים. אז בגלל זה אני כאילו הזכרתי השאלה, אותו. השאלה אם הוא מאפשר להעלות מספר מאמרים בו זמנית ועל כולם, נאמר, על כל, נניח שאני מעלה ארבעה מאמרים ואני רוצה שיסכם לי שאלה שבדיוק אצלי רלוונטית, מתי עושים ואיך עושים expert validation. אז אני בורר לעצמי מאמרים, מעלה לו חמישה מאמרים, תספר לי עכשיו את הסיפור. אז אתה... האלה, יש כלי שנקרא, כצורך העניין, סליחה גל, יש כלי שנקרא צ'דוק, שיודע בדיוק לעשות את השאלה של נועה שאלה, ומי ששאל גם קודם. צ'ט PDF. שמה מאוד מאוד אקדמית אפילו ומקצועית, מאוד ממוקד, והוא יודע לעשות את זה ולהציג גם מאיפה הוא לקח את התשובה, מאיזה מאמרים, בו זמנית שאפשר להציג, מאיפה הוא לקח את התשובה, והוא מראה גם מאיפה הוא לקח את התשובה באיזה מאמר, ומה שהמודלים כמו קלוד ואחרים לא יודעים לעשות. נכון. אז קלוד, קלוד 3 כבר ראיתי שהוא מסוגל לכוון אותך גם למיקומים בתוך מאמרים, אז שווה ניסיון, אבל הנה שמתי גם בצ'אט את הקישור לכלי שאתה הזכרת אריה. אלי ועדי, אולי זה רעיון לעוד סדנה על הכלי הזה. כי כמו שאמרנו, כל כלי נותן באמת עוד משהו קצת אחר, זאת אומרת כולם עוזרים לנו במשימה הזאת של הסקירה ושל הניתוח של המאמרים שאנחנו אוספים אותם, אבל הם מגישים לנו את זה בצורה קצת אחרת.
אז נשארו לנו עוד 2 דקות. מישהי רוצים שאלות אחרונות או אתגרים שאתם רוצים שאני אנסה פה בלייב או אני אבדוק ואחזור אליכם גם בסדר? מה אם אני רוצה מאמרים למיומנויות? וזה גם מוצא לי לא רק לתוכן מסוים, אלא how to's. זה דבר שניתן לעשות, למצוא מאמרים כאלו, או רק מחקריים? בהחלט, כן, בטח. בהחלט, אפשר לנסות גם את זה. אוקיי, ומה אם יש לי יותר ממייל אחד? אז אם אני נרשמת ב... 3 מיילים, אז יש לי 15,000 טוקנס? בליסטית ספציפית כן, אז יש לך 15,000. ובשני, בפרפלקסיטי שהראינו קודם, אז יש את החיפושי פרו, שהם באמת יותר עשירים, אז יש לך במקום 5 ביום, יש לך 10 או 15 ביום. אז כן, הנה, מצאתם עוד הק, עוד דרך להתגבר על המגבלה. כל מי שמודה כבר, אז בשמחה, בכיף, כן? וכל דבר שכל מאמר שזה מציג לנו הוא פתוח, זאת אומרת, או אני צריכה להכניס את זה אחר כך לזה של האוניברסיטה, ואז... לא, זו שאלה טובה. תראו, אנחנו פה בקהילה שאני מניח רובנו, יש לנו איזשהו חשבון, כאילו נכון, אני רואה פה הרבה פרצופים שאני מכיר אותם מהפורום של מיטל, אני מניח שלכולנו יש, אבל למי שאין, אז כאילו כן, לשאלתך צריכים להיכנס, ולקרוא, לכנס דרך הגישה של המוסד שלנו, לקוות שיש לנו גישה לאותו כתב עת, אבל למי שאין, מה שאפשר לעשות בפילטר של הליסית, אני יכול ללחוץ כאן על הפילטרים, ולבחור באופציה של has pdf, רואים את זה? ואז אנחנו, כל המקורות שהוא ייתן לי פה הם כאלה שלהם יש גישה ל-PDF דרך ההסכם שלהם עם, עם אותו פאבלישר. או אם מה שחוזר מסמנטיק סקולר הוא באופן אקסס, אז אנחנו יכולים לקבל את ה-PDF. Is there also a filter for timing? You know, articles that are from 2018 and later. אז, is כן, there a filter? I just can't see it, so small. כן, כן, אז אני אגדיל טיפה. אוקיי, גם פה בפילטרים, אז אפשר לבחור את ה-publication year. אוקיי? כאן אני יכול לבחור. Fantastic. אז זהו, חברים, זה כל הזמן שהיה לנו להיום. מי שרוצה, רוצה, אני יכול להישאר פה עוד כמה דקות לככה שאלות אחרונות, ואם לא, אז מקווה שנהנתם, ונשמח לשמוע אם זה עובד לכם, לא עובד לכם, אם יש לכם רעיונות לכלים נוספים, כמו שמי שהזכיר כאן, אריה נראה לי, כן, אריה את צ'אט PDF, אז שתפו, שנלמד כולנו ונשתפר עם זה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה גל, אז ככה נחשפנו לשני כלים שיכולים לייעל את תהליך המחקר, יש מגבלות, יש יתרונות, אבל תתנסו לכם. זהו, אז תודה רבה שהצטרפתם, נשמח שאתם עלו משהו, אני עכשיו שולחת בצ'אט, המשך יום נעים. תודה רבה. If I missed the beginning because I was in another meeting, do you have a recording that I can get sent? אנחנו נעלה את ההקלטות לאתר של מיטל, לדף של האירוע. Meta, that's the name of the organization? Okay. כן, אני שולחת קישורים. Really great. תודה רבה, היה מעניין מאוד. תודה. How often do you have days like this? אני שלחתי את דף אירועים שלנו, שאפשר לראות גם את האירועים הקודמים ואת ההקלטות שלהם, וגם את האירועים העתידיים שהתפרסמו. Fantastic, thank you so much. בבקשה להתראות. תודה רבה, להתראות.